הנה, אתה עומד כאן, ואתה עומד כאן. הורה דורון שפירא לשני הזעתותים שניצבו לפניו. קדימה, קדימה. זרז אותם כשראה שאינם זזים. למה דווקא אני בפינה הזאת? התמרמר זעתות א'. התובע תמיד עומד מימינו של השופט. דורון חרק בשיניו. אם אנחנו רוצים לעשות משפט מבוים כמו שצריך, כל אחד צריך לעמוד במקום הקבוע שלו. בסדר, חמודי? זעתות א' הביט בו עוד רגע קר, שבמהלכו ניסה דורון להעביר לו בטלפתיה מה הוא מתכוון לעשות אם לא יעבור, ואז צעד למקומו. עכשיו הכל נפלא, הוא מחא כפיים וניסה לשדר עליצות. אתם תהיו השופטים, פנה לכיתה. הגמדים המנוזלים של כיתה ד' שתיים הנהנו בהסכמה. בזווית העין ראה דורון שגם נוגה מהנהנת. זה הרגיע אותו, הוא בכיוון הנכון. אז המקרה שבחרנו בשביל התרגיל הזה הוא תיק של גניבה. האדון כאן הצביע לעבר הילד שהתנדב להיות נאשם, ולא בכדי, לפי שהוא נראה יש סיכוי לא רע שזו חזרה גנרלית בשבילו, נאשם שגנב תרופה מבית מרקחת ונתפס על ידי המשטרה. למה הוא גנב את התרופה? הרימה ילדה ג'ינג'ית את ידה. אני מציע שנשמע את העדים ואז נדע. הוא חייך לברה חושף שיניים. בחיים האמיתיים אתה עובד בשביל המשטרה או הגנבים? היא לא הרפתה. כפי שהסברתי לכם, אני מייצג את הנאשמים. ניסה לענות בסבלנות. לא עדיף לעבוד בשביל המשטרה? היא המשיכה. מלייצג את המשטרה לא נעשים מיליונרים עותק. הוא רצה לענות לה, אבל במקום זה אמר, לכל אחד יש את התפקיד שלו, שלי זה לייצג את הנאשמים, ממש כמו שהתפקיד שלך הוא להיות מעצבנת. אבל, היא לא התכוונה להניח לזה, אין אבל, הוא איבד את הסבלנות שלו. בואי, רומי, אולי ניתן למשפט להימשך? התערבה נוגה. רומי היא נהנה, ונוגה החוותה לו בראשה להמשיך. איך היא עושה את זה? משפט אחד, חיוך קטן, וכולם משתתקים. אין לו ספק בכלל שהיא תהיה עם הנעדרת. אני מציע שתקרא לעד הראשון שלך, פנה דורון לזה תות א'. אני קורא לשוטר ויינשטיין! צעק זעתות א'. ויינשטיין, שאת שמו הפרטי דורון לא זכר, ואשר נבחר להיות העד מטעם המשטרה, קם ממקומו והתקדם בהליכה שחצנית לעבר הכיסא ששימש דוכן העדים. אתה תפסת את הנאשם? שאל זעתות א'. דורון התלבט אם לקטוע את השאלה ולהסביר לקבוצה של הילדים מה ההבדל בין שאלות בחקירה ראשית ובין שאלות בחקירה נגדית. אך החליט לוותר? מה אכפת לו בכלל? כל מה שהוא עושה, הוא עושה בשביל נוגה. היא בטח לא יודעת מה ההבדל בין שני סוגי החקירות, וגם לא בטוח שאיכפת לה. ויינשטיין התחיל לספר איך איתר את החשוד כאשר נהג בניידת שלו, איך עצר אותה בחריקת בלמים, ואיך התחיל במרדף שבסופו, איך לא, תפס את הנאשם והכניע אותו. הוא עשה הכל בתיאטרליות מוגזמת עם אפקטים של סאונד שגרמו לפרצי צחוק מילדי הכיתה ועצבנו את דורון. כמה פעמים כבר עמד להשתיק את ויינשטיין ואת מופע הסטנדאפ שלו, אבל לא אמר דבר. מסיבה כלשהי העדות שלו שיאשע גם את נוגה. עכשיו חקירה נגדית, החליט דורון לזרז את העניינים כשהבין שלזעתות עתות א' אין שאלות מעניינות לשאול את ויינשטיין. הוא הבטיח לנוגה להקדיש לכיתה שני שיעורים. אם הדברים יימשכו בקצב הזה, הוא ייאלץ להמשיך לשעה שלישית, או גרוע יותר, להגיע לכאן פעם נוספת. הוא לא ביקר בבית ספר מאז שהוא עצמו למד באחד כזה. להפתעתו או שלא, כי האמת היא שלא הקדיש לעניין יותר מדי מחשבה. 25 השנים שחלפו מאז היה הוא בן תשע, לא שינו שם שום דבר. הרעש הבלתי פוסק, הלכלוך במסדרונות, הפוסטרים על הקירות ובעיקר הריח שיש לילדים בגיל הזה, תערובת של זהה וחומרי ניקוי נותרו בדיוק כפי שזכר אותם.